שלום, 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 עצמאיות עושות חיים. איזה כיף שאתם כאן. אני רוצה לדבר איתכן על באמת אחד הדברים שעושים את ההבדל בין עסק שהוא פעיל, משגשג, חי, קיים גם בתקופה הזו, לבין עסק שהוא קצת יותר מתקשה. אז אני רק רוצה לראות שאתן איתי, שאתן רואות, שאתן שומעות, שאתן כאן, ובאמת אם יש לכן איזשהן שאלות, אז מוזמנות בשמחה רבה רבה רבה. אני לוקח לי איזשהו שוטף פלוס 30 שניות בערך עד שאני רואה את התגובות שלכן, אבל שתדעו שאני כאן ואני עונה בשמחה אם יש לכם שאלות, בטח על נושא כזה. אז רק תנו לי אוקיי שרואים, ששומעים, שזה סבבה. רק תכתבו שומעות, רואות, נו, משהו שאני יודע שאתן איתי. הנה, יפעת, כיף שאת פה. יופי, אז אני רואה שרואים. מעולה. אז ככה, אנחנו מדברות בעצם על ניהול זמן בעסק שלנו, שהוא הופך את העסק שלנו לרווחי, שהוא הופך את העסק שלנו למשגשג, מתוקתק, שהוא פעיל, והעניין הוא שאנחנו עוד פעם, אחרי הסגר, ולפני כנראה סגר אחר, יש מצד אחד רעב גדול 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 לכבוש את העולם, ולקפוץ על העולם ולעשות כל מה שיש לעסק שלנו להציע, ומצד שני, אנחנו בגלל כל המשימות האלה אנחנו מוצפות, ואנחנו לא יודעות מאיפה להתחיל. הנה, יפעת כותבת שרואים ושומעים, מעולה, תודה רבה. אז אני יודעת שאני לא מדברת לעצמי. יופי. אז בעצם אני רוצה לדבר איתכם על הטריקים הקטנים שלי, בעיקר באיך שאני מסדרת את השבוע שלי, באופן כזה שמאפשר לי להיות גם בעלת עסק, גם שכל הזמן אני מייצרת מוצרים ועניינים חדשים, גם אימא ל4 ילדים, גם חברה, גם בת זוג. זאת אומרת, זה מה שאנחנו רוצות היום, אנחנו לא רוצות פחות מזה. וזו אולי הנקודה הראשונה שאנחנו רוצות לבנות את העסק שלנו בצורה כזו שהוא יתאים לחיים שלנו. שהוא יתאים למה שעובר עלינו, ולא שאנחנו נתאים את עצמנו לעסק. אני לא עשינו בזה כלום. סמאלה, סליחה. אז בעצם כשאנחנו מגיעות לעבוד, ואנחנו מסתכלות על השבוע שלנו, אוקיי? בכלל, מה שאנחנו רוצות בעסק ברמה השבועית, הדבר הראשון שנרצה לשאול את עצמנו, זה מה עושה לי את זה מבחינת הכיף, מבחינת ההנאה, במה אני הכי טובה, מה החוזקות שלי, מה אני יודעת שאת זה אני רוצה ובוחרת לעשות בעסק שלי. קודם כל להבין שהעסק שלנו הוא לא נבנה על כל מיני צריכים ואיכסים וחייבתים, ואני יודעת שאין מילה כזאת, אבל לא אכפת לי, זה מה שזה אומר, אלא הוא נבנה קודם כל על הליבה הזאת שאותה אנחנו נותנות לעולם שלנו. וברגע שאנחנו מבינות את זה, אז אנחנו מבינות מה לא דחוף עכשיו, ומה לא חשוב עכשיו, ומה אני לא חייבת לעשות עכשיו, כי כולן עושות, כי צריך, כי, אלא אני מתחילה לפתח ולהקשיב את מה שאני רוצה לעשות, ואני מבינה גם מה אני יכולה להציב סמכויות. זאת אומרת, יש דברים שסבבה שאנחנו לא רוצות לעשות בזה, או לא טובות בזה, אבל הם צריכים לקרות בעסק. ועדיף שאנחנו נפנה ונעביר למישהי שהיא טובה בזה, שזה המקצוע שלה, שהיא מומחית בזה, שיקח לה רבע ממה שלוקח לנו זמן, ותעשה את זה כנראה גם הרבה יותר טוב ובתוצאות הרבה יותר טובות, מאשר שנאבק פה וכאילו הימים שלנו יהיו סביב משימות שאנחנו לא אמורות לעשות אותן בעסק שלנו. אז קודם כל זה הבהירות הזו מה אנחנו עושות, וכל עוד להציל את הסמכות הזו בתשלום עולה לנו פחות מאשר מה שאנחנו יכולות לעשות מבחינת רווחיות בעסק שלנו בזמן הזה, זה משימה שאנחנו נשמח לשלם עליה, כן, גם עכשיו, כן, גם במצב הכלכלי הזה, כי המחיר של לעשות ולהתעסק בכל מיני משימות קטנות, שעל האיסטור ואחותו לא מקדמות אותנו, אנחנו מבזבזות עליהן את הימים שלנו, מבזבזות עליהן את האנרגיית החיים שלנו, את הצ'י שלנו, זה מחיר כבד מאוד בעסק שאנחנו לא רוצות לשלם אותו. אז בעצם כשאנחנו מסתכלות על העסק שלנו, כשאנחנו מסתכלות על השבוע שלנו, אנחנו רוצות שיהיה לנו זמן קבוע ומוגדר לכל מיני פעולות שצריכות לקרות בעסק שלנו, ואנחנו נרצה שפעולות דומות יהיו ביחד. קודם כל, כשיש לנו זמן קבוע, מוגדר, שאנחנו יודעות שיש לנו כך וכך משימות בעסק, אבל אנחנו יודעות, אוקיי, אז אני אגיע לזה ביום רביעי, אני אגיע לזה ביום חמישי,
זה כבר עושה שקט שאני מבינה שאני מתישהו אגיע לזה, גם אם זה לא עכשיו, אבל אני יודעת שזה קיים לי בטסקים, במשימות שלי, זה קיים לצוות במשימות, אני יודעת שזה יקרה, זה כבר עושה את השקט הזה, מאשר שאני מרגישה שהכל דחוף, הכל בהול, הכל צריך עכשיו, הכל כאילו, ההיסטריה הזו שלא משרתת אותנו, ו-been there done that, כן, שלא תחשבו, אני לגמרי זה דברים שחוויתי בעסק שלי, אז כשאני יודעת שאני מגיעה לזה, זה יהיה שם, זה כבר עושה המון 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 שקט. אז קודם כל לסדר את המשימות האלה, ולמה אמרנו דברים דומים ביחד, מה הרעיון, מה העיקרון? הרעיון הוא שהמוח שלנו אוהב פעולות חסכוניות. המוח שלנו אוהב לעשות דברים שהם דומים. כי זה חוסך לנו אנרגיה. זה מה שהמוח שלנו אוהב, אוקיי? יש לנו זמן מסוים לכל דבר, אנחנו כבר כאילו מתחממות ונכנסות לתוך זה, ויותר קל לנו לעשות את הפעילות אחרי. אוקיי? ברגע שעשינו כבר את הפעולה הגדולה, הרבה יותר קל לנו לעשות את הפעולות הקטנות הדומות שבאות אחריה. כי שוב, המוח שלנו הוא חסכוני, הוא לא אוהב לבזבז הרבה אנרגיה, והוא אוהב לעשות דברים דומים. אז למה אני מתכוונת? אני יכולה לספר לכם שאצלי לפחות בעסק, אני מאוד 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 משתדלת לקבץ את הימים של לעלות על א', של להתאפר, של לפתוח מצלמה, כל הדברים האלה, ליום, יומיים בשבוע גג. זאת אומרת, אם אני הכנסתי את כל הפגישות של הייעוד, של הליוויים, את כל הסרטונים נגיד שאני צריכה לעשות, את כל הזומים, את כל הלייבים שאני פה איתכם, את כל הסדנאות שאני מעבירה, שהיום זה בזום, אתם יודעות, זה כבר לא פנים אל פנים, כל זה ביום אחד שבו אני צריכה לעלות על א', להתאפר, לסדר את השיער, וואו, מהמם, כאילו דחסתי על אותה פעולה שזה להתאפר, לסדר את השיער, להדליק מצלמה, לסדר את התאורה, דחסתי על אותה פעולה כבר כמה שיותר דברים דומים. וככל שאנחנו עושות משהו שהוא דומה, עוד ועוד, אנחנו נעשות טובות בזה יותר, קל לנו בזה יותר, זה זורם לנו יותר. אז זה למשל משהו שאתן יכולות לעשות ביום אחד. כל מה שקשור למצלמה בעסק שלכם, בין אם זה זום, בין אם זה יצירת תוכן וכו'. יום אחר שאנחנו יכולות לסדר לעצמנו בעסק, זה זמן של יצירה, זמן שבו אנחנו עושות את הטוב שלנו בעולם. אהלן מריאנה, כיף שהצטרפת, אם יש לכם שאלות בשמחה. אז זה זמן בעצם שבו אנחנו יוצרות את התכנים שלנו, זה זמן שבו אנחנו בעצם במוד של הארטיסטית שבנו, האומנית שבנו, היוצרת שבנו. זה יכול להיות לייצר מוצרים חדשים או תכנים חדשים. זה יכול להיות כתיבת תוכן, כל מיני תכנים שלכם. זה יכול להיות יום שאתן ממציאות משהו פשוט, משהו חדש שעדיין לא היה. זה יכול להיות זמן של תכנון, שאתן מתכננות דברים שאתן רוצות שיקרו בעסק שלכם, שאתן רוצות שיקרו בעתיד בעסק שלכם, שאתן מייצרות אותו, כן? אתן שמות על ציר זמן, אנחנו עוד 5 דקות בערך בשנה חדשה, 2021, מי היה מאמין, ולזה למשל זה זמן שאנחנו יכולות ליצור את התכנון הרבעוני שלנו, שזמן שאנחנו יכולות ליצור את התכנון השנתי שלנו, אוקיי? זה מקום אחר בעסק שלנו, זה מקום אחר בראש שלנו, מאשר זמן, למשל, שאנחנו עושות פגישות שזה העבודה עצמה, או יוצרות תכנים שזה העבודה עצמה. זאת אומרת, זה זמן של, אנחנו בוראות בו יש מאין. ואנחנו נרצה להפריד אותו, אם אתם כותבות ספר, אם אתם מייצרות סדנה חדשה, כל הדברים האלה נכנסות בקטגוריה הזו. ואם יש לכם למשל צוות, או אם יש לכם אנשים שאתם עובדים איתם, או לקוחות כמובן, אז זה זמן שאנחנו נרצה שכמה שפחות יפריעו לנו בו. אנחנו נרצה לבודד את עצמנו מרצון, אוקיי? גלות מרצון כזו, כדי שנוכל באמת לייצר. כי מה יקרה? כי ברגע שאנחנו אומרות, אוקיי, אני עכשיו יוצרת מוצר, אין, מהמם, חבל הזמן, מתחילות לעבוד טינג טונג, מתחילים כל הוואטסאפים, כל הפייסבוקים, כל הדברים האלה, הופ, זהו, סיימנו את היצירה, לכי תזכרי איפה היית, לכי תזכרי מה רצית, לכי תזכרי מה רצית להגיד, וגמרנו את הדבר הזה. אז זה חייב להיות זמן של בהייה, של בדידות עסקית, של באמת באמת להקשיב למה שיש לנו לייצר, כי זה ההבדל בינינו לבין כל הקולגות, לבין כל האחרות, איך שאנחנו עושות את הדברים האלה. אז זמן היצירה זה זמן סופר חשוב בעסק, וסופר חשוב שזה יהיה ממש ברמה השבועית, שממש אנחנו נוכל לחזור לזה ולייצר כל הזמן דברים חדשים, שמשקפים את ההתפתחות העסקית שלנו, של איפה שאנחנו נמצאות, ומשקפים את המצב של הלקוחות שלנו, של מה הם רוצים, מה הם צריכים מאיתנו.
עוד זמן שיש לנו בעסק שאנחנו נרצה בדרך כלל לעשות את זה ביום, וגם אם אתן לא עושות את זה בעולם אידיאלי, זה היה יום כזה ויום כזה ויום כזה ויום כזה, אבל בתכלס לא תמיד אנחנו מספיקות לעשות ככה, שהכל יהיה בדיוק כמו שתכננו בעולם אידיאלי, והרבה פעמים יש לנו משימות תוך כדי, ויש פתאום דברים שדורשים הענות שלנו, ודורשים שאנחנו נהיה זמינות, וברור. אז מספיק שאנחנו מחלקות את זה בתוך היום, לחלונות האלה, בתוך היום, לקובץ משימות האלה, על הניגאלה, כיף שאת כאן, אז מספיק שאנחנו עושות את זה, וכבר אנחנו במקום אחר. זאת אומרת, אנחנו רוצים לבנות את כאילו מחרוזות פנינים כאלה. יש לנו פנינה שבה אנחנו מייצרות תוכן, ופנינה שבה אנחנו מייצרות דברים חדשים, פנינה שבה אנחנו עובדות, פנינה של מצלמה כזה. האידיאל זה יום שלם, אבל לפעמים אנחנו נהיה בפנינים, וזה יהיה המחרוזת שעליה אנחנו שוזרות את העסק שלנו. אז יכול להיות לנו זמן של עבודה, תכלס, אוקיי? תכלס, מה שאתן עושות, אם זה אתן תכשיטניות ויוצרות תכשיטין, אם אתן בשיחות ייעוץ או אימון או טיפול או כל הדברים האלה, העבודה עצמה, אוקיי? החיים עצמם. מה שאנחנו עושות בזמן עצמו, פה אנחנו לא חושבות על פוסטים, פה אנחנו לא חושבות על מוצרים חדשים, פה אנחנו לא חושבות על כל הדברים האלה, אנחנו מתרכזות נטו, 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 בעשייה עצמה, בלי לחשוב על תכנון, בלי לחשוב על כל הדברים האלה, להפריד את זה, אוקיי? זה הזמן שבו אנחנו עושים. אנחנו נרצה כמובן שיהיה לנו גם זמן לעצמנו, למה שאנחנו עושות. זאת אומרת, לחברות, לבן הזוג, לילדים, להורים שלנו, לכל מה שזה אומר מבחינתכן בחיים האישיים שלכן. וזה אומר שזה זמן כשאנחנו עם הילדים, אני קוראת להם מסמכים, יודעות מה זה מסמכים? יש בחתונות של המגזר הדתי, יש אנשים שבאים וכל תפקיד שלהם זה לחצרץ בחצוצרה ולעשות שמח ולעשות בלגן וזה, וקוראים להם מסמכים, הם עושים מוזיקה. אז הילדים הם מסמכים, עושים רעש, עושים בלגן, עושים לנו עניינים, אז הם המסמכים שלנו. אז כשאנחנו איתם, אז באמת אני חושבת שזה כל כך חשוב לדעת ולעשות את הסטופ הזה. זאת אומרת להגיד, אוקיי, עד כאן העסק, מכאן אני. עד כאן העסק, מכאן אני. היה לי זמן שהייתי פרודוקטיבית, היה לי זמן שיצרתי דברים, היה לי זמן שהכנתי דברים, היה לי זמן שעשיתי את זה, אבל עכשיו אני במקום אחר, עכשיו אני בסוויץ' אחר, עכשיו אני עושה משהו אחר, עכשיו כל כולי מוקדשת לילדים ולמה שהם רוצים ולמה שהם צריכים או לחיים האישיים שלי. זה אומר פלאפון בצד, על השטק, זה אומר בלי מענה ללקוחות, זה אומר כל מה שזה אומר, כדי שיהיה לנו את הזמן הזה של השקט, ודווקא השקט הזה עושה את היצירה. דווקא השקט הזה עושה פתאום את הרעיונות, עושה את ההשראות, עושה את הדחף, את הדרייב לעשות ולממש דברים חדשים ואחרים. אז זה סופר חשוב שיהיה לנו את הזמן הזה שאנחנו מתנתקות מהרשת, מתנתקות משירות הלקוחות, וממש כמו שדיברנו בלייבים הקודמים, להגדיר לעצמנו זמן קבוע שבו אנחנו עושות. אם יש לכם איזושהי שאלה לגבי זה, אם יש לכם איזושהי אמירה, דעה, מה שאתם רוצות להגיד, בשמחה רבה, אני ממש אשמח לשמוע ולענות במידת הצורך. אז זה הזמן. והנקודה היא שאנחנו כאילו רוצות להפריד בין כל החלקים האלה. אנחנו רוצות שלמוח שלנו יהיה ברור, אוקיי? נגיד למוח, הלו מוח, שומע? עכשיו אנחנו עובדות. הלו מוח שומע, עכשיו אנחנו נחות. הלו מוח שומע, עכשיו אנחנו מייצרות. כדי לעשות את זה, להיכנס לזה, הדרך שלנו היא לעשות טקסים. טקס שאומר לי, אוקיי, שומעת, מתחילים לעבוד. טקס שאומר לי, אוקיי, שומעת, סיימנו לעבוד, תתנתקי. אוף גריד, כאילו, לרדת מהרשת. ובכלל, באופן כללי, אני רוצה לחדד את זה יותר אפילו, בעניין של מחירות ושיווק, אוקיי? אנחנו נרצה לעשות לא שיחת מחירות אחת, אנחנו נרצה לעשות 5 שיחות מחירות ברצף, כי המוח שלנו כבר על זה, והמוח שלנו כבר מבין איך זה, והמוח שלנו כבר נמצא בתוך זה ויכול לעשות את זה. מריאנה שואלת איך מתמידים בדברים האלה, אני כבר אתייחס, אחלה שאלה חשובה מאוד. ואותו דבר לגבי שיווק, אם אני כבר כותבת תוכן, אז קל לי כבר להכין אותו לבלוג, וקל לי להכין אותו כבר רעיון לסרטון, וקל לי כבר לעשות. זאת אומרת, אנחנו כן נרצה שהשיווק, המחירות, כל הדברים האלה שחייבים להתקיים בעסק שלנו, כדי שהוא יתפקד, אז אנחנו נכניס את זה
ממש לתוך היומן שלנו. זאת אומרת שבכל עסק יש מחלקות, יש מחלקת שיווק ויש מחלקת מחירות, ויש מחלקה שמנהלת, ויש כל אחת מזכירות, שירותי משרד וכזה. אנחנו נרצה ממש לסדר את זה, שכל הדברים האלה יופיעו בלוז שלנו כדי שנהיה רווחיות, כדי שנהיה סופר סופר פרודוקטיביות. כי אם אנחנו קופצות מדבר לדבר, אנחנו איבדנו את הרווחיות, כי אנחנו כבר לא בפוקוס, אנחנו כבר, האנרגיה שלנו יותר מדי מתבזבזת, ואז אם אנחנו כבר עושות משהו ואחריו את המשימות הקטנות, אז זה עלות שולית פוחתת, זה כבר בקטנה. עכשיו, איך מתמידים בדברים האלה? שאלה מצוינת. אנחנו מתמידות באמצעות מה שהתחלתי להגיד קודם, וזה הטקסים. אוקיי? מה זה טקסים? זאת אומרת שקודם כל, אני יודעת שכל סביב 25 בחודש, אני מתכננת כבר את החודש הבא. אני עושה את זה באמצעות לוחות התכנון שלי, ככה אני אוהבת, אני צריכה את הקשר עין יד, כאילו לכתוב פיזית, נורא נורא עוזר לי. אז אני יודעת שסביב ה-25 בחודש, אני מתכננת את החודש שבא אחר כך, אוקיי? לאחר מכן. אחר כך, בכל יום חמישי בערב, אני מתכננת את השבוע שבא, השבוע העוקב. יש כאלה שאוהבות לעשות את זה בשבת בערב, יש כאלה שאוהבות לעשות את זה ראשון בבוקר, אני לא אוהבת את זה. אני רוצה שסוף שבוע יהיה סוף שבוע, לא לחשוב על העסק, לא לתכנן, לא לשחרר. וביום ראשון בבוקר, אנחנו בעוד חמות, אנחנו רוצות לעבוד, כל סוף שבוע לא עבדנו, אז להתחיל לתכנן זה כאילו, זה לא אותה אנרגיה של יאללה, אני עכשיו יצרנית, אני עכשיו עושה, אני עכשיו נותן בראש, אני עכשיו טורפת את העולם עם העסק שלי, אני עושה חיים בעסק שלי. אז יום חמישי בערב, וכל ערב לתכנן את יום המחרת, אוקיי? כל ערב לשבת ולעשות רגע, אוקיי, מחר הגדרתי לעצמי שאני עושה את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה, אז אני אכניס את זה פה, ואני אכניס את זה בין השעה 9 לשעה 11, אני אכניס את זה בין השעה 11 לשעה 12, זאת אומרת, אנחנו לא נרצה להגיע למצב שכשאנחנו מתכננות את הזמן שלנו, אז אנחנו נסתכל, אוקיי, בין 9:15 ל-9:36 אני עושה יוגה, אוקיי? לא נרצה את זה, אלא אנחנו יכולות להגיד שיש לנו פחות או יותר זמן, נגיד בין 7 בבוקר ל-9 בבוקר, שבו אנחנו סתם מטפחות את עצמנו נגיד, מקלחת טיפול רומן, כל מה שזה אומר, זמן עם הילדים אם הם עדיין קטנים, זמן שאנחנו צריכות גם להספיק בו את הספורט שלנו, אוקיי? ואז אני לא לחוצה, אם ב-7:35 תכננתי, אבל לא באמת הספקתי לעשות היוגה, אז אני יודעת שפחות או יותר, יש לי את הצ'אנק הזה של הזמן הזה, יש לי פחות או יותר את המטווח, את הטווח הזה, אוקיי? בין לבין. אז זה קודם כל, זה כבר עושה שקט, אני יודעת שאני מגיעה לזה ביום כזה וכזה, או בשעה כזו וכזו. והדרך לעשות את זה, זה להסתכל כמובן קודם כל על תכנון שנתי, מפה מתחיל הכל, מה אני רוצה שיהיה בשנה הזאת, מה אני יכולה לעשות. אם תכנון שנתי קצת גדול עלינו עם כל ענייני הקורונה וכאלה, אנחנו יכולות להסתכל על רבעון, אוקיי? מה אני רוצה שיקרה ברבעון שלי, לאן אני לוקחת את העסק שלי, אני כמנכ"לית שלו, אני כמנהלת שלו, לאן אני לוקחת אותו, מה חשוב לי שיקרה בו מבחינת סדנאות, מוצרים חדשים, דיגיטל, ספר שאתם כותבות, סדנה חדשה, כל הדברים האלה. ואת זה, אוקיי? כי אם כרגע נסתכל על רבעון, אני גוזרת לחודש, אוקיי? למטרה שלי לחודש, מה אני רוצה שיקרה כל חודש. ואני יודעת, למשל, אני יכולה להגיד לכם שבעסק שלי אני יודעת שכל חודש יש לי בין וובינר 1 ל-2, יש לי 2 תוכניות ברדיו, יש לי סדנאות שהן קבועות, אוקיי? יש לי כל שבוע פרק בספר שאני כותבת, אני מכניסה לשם את התכנים האלה, וכמובן כמה לקוחות אני רוצה בכל שבוע, ומשאירה גם את הזמן לזה. ברגע שאני יודעת פחות או יותר לאן אני לוקחת את זה, אני יודעת שיש לי פעם בשבוע לייב איתכן, שזה סופר מעניין לי וכיף לי, ולשמוע איפה אתן עם הדברים ומה מעניין איתכן. אז אני כבר יודעת להכניס פחות או יותר את הפנינים בשרשרת הזאת שהיא העסק שלי, אני יודעת לשזור אותם, וסביב זה כמובן העבודה עצמה, אוקיי? תכנים שאני מייצרת, המועדון שאני צריכה לייצר לו תכנים, והמועדון הדיגיטלי יעצמי את עושות חיים, וכמובן כל הייעוצים וכל הסדנות שמזמינים ממני מכל מיני מקומות, וזמן לשווק את אני אתן לכם דוגמאות מהעסק שלי, כן? אבל כל אחד בעסק שלה, זמן לשווק את הקורסים הדיגיטליים שהכנתי, וזמן, כל הדברים האלה. אז אני כבר יודעת פחות או יותר במה מורכב החודש שלי, וככל שיש לכם יותר קילומטראז' עסקי, יהיה לכם יותר קל לעשות את זה, יהיה לכם יותר קל כבר להבין מה המטרות שלכם, לאן אתן שואפות לקחת את זה, ואם אתן עוד לא שם, ממש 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 ממליצה לקחת ייעוץ על הדבר הזה, על איך לבנות את התוכנית, על איך לבנות תוכנית עבודה, איך אני יוצרת תכנים שתומכים בדברים שאני רוצה למכור ולשווק ולהוביל בעסק שלי, ואני רוצה לייצר אותם, ואני רוצה להפיץ את הטוב הזה לכמה שיותר אנשים.
אז אם אתן עדיין לא יודעות איך לעשות את זה, מאוד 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 כדאי לקחת ייעוץ בדברים האלה, כדי להבין, אוקיי, איך אני עושה את זה. זה מתרגם לתוכנית השיווקית שלי, אוקיי? תוכנית העבודה תמיד מתרגמת לתוכנית שיווקית, איזה תוכן אני משדרת איפה, מה אני עושה איפה, לפי מה אני בונה את זה, איזה טיפים מדהימים אני אתן, איזה מענה אני אתן, איך אני אראה ללקוחות שלי שאני יודעת לתת להם בדיוק הסברים למה המצב שלהם כרגע ולמה הם מרגישות את זה וכולי וכולי. ואחרי שגזרתי את תוכנית העבודה ממנה תוכנית שיווקית, אני מתחילה לעשות את הטקסים. זאת אומרת, אני ממש מסתכלת ברזולוציה עכשיו של במקום תוכנית שנתית שהיא נראית נורא גדולה, אוקיי, עכשיו, בשבוע הזה, מה חשוב לי שיקרה? מה יוביל אותי לשם? ואני ממש כותבת בלוח התכנון שלי, שאני מתעורפת עליו, אז אני כותבת שם ממש מה חשוב לי, מה המטרה, מה אני רוצה. וכדי להתחיל, אוקיי, כדי להגיד, אוקיי, עכשיו זה זמן עבודה, אז אני עושה טקס. אז אני יכולה לנקות את המחשב, או לנקות את השולחן, או לסדר, להדליק נר כזה מגניב, תפתחו תקציב בעסק של נרות, שאומר לי, אוקיי, עכשיו זמן עבודה, אפשר לשמוע שיר מסוים. כל דבר שאומר, מוח שומע, עובדים עכשיו. ואותו דבר, ההפך, אוקיי? אותו דבר כשאני מסיימת. לכבות את המחשב, לכבות את הנר, לכבות את האור, מה שזה אומר, לסדר חזרה, שיהיה שולחן שהוא נקי, זאת אומרת, כל הזמן לסמן למוח מה הולך להיות עכשיו. ואפילו אם אתם בזמן של לפני הילדים, אז ממש להגיד, סיימתי לעבוד, לי אפילו יש שיר, אני מגלה לכם בעוד כל הסודות, שיר, ובדרך כלל הילדים מצטרפים אליי עם שיר כזה סופר מטופש, וכולנו כזה בסלון נורא נורא שמחים, תחזרו איתי אחריי, סיימתי לעבוד, אוקיי? ואז אני יודעת שסיימתי לעבוד, זהו, אין מצב, אני לא פותחת היום יותר וואטסאפים, ולא פותחת היום יותר מיילים, ולא נכנסת יותר, וזהו, וסיימתי לעבוד באותו יום. ואני מרשה לעצמי, פסיכולוגית, לעשות את זה, כי אני יודעת שעמדתי במילה שלי, כי אני יודעת שהיו לי יעדים, כי אני יודעת שהצבתי ועשיתי אותם. וגם אם לא בדיוק הכל סיימתי, אז אוקיי, אז אני יודעת שפה יש לי את הזמן הזה, ופה יש לי את הזמן הזה, וככה אנחנו מתמידות, וככה אנחנו הולכות. שאלות נוספות, אם יש לכם בשמחה, זה הזמן, זה נמצא כאן. ובינתיים אני אספר לכם שהטקסים האלה יכול להיות מכל דבר שעושה לכן את זה. זה יכול להיות מלשתות שייק ירוק, וזה יכול להיות מלשמוע איזושהי מוזיקה, זה יכול להיות מתיחות, יוגה, מדיטציה. אפילו ביוטיוב יש מדיטציה של 3 דקות, שהיא עוזרת ככה להתחבר, ואני הכי לא רוחנית, כן? אבל זה באמת משהו שהוא הוכח גם מחקרית, שהוא עוזר לנו להיכנס למוד של יצירה, למוד של עבודה. ואז אנחנו יודעות שהכל מסודר לנו, ואנחנו מגיעות להכל. אז אוקיי, אני רואה שאין שאלות. מהמם. אוקיי, אז מה אני אאחל לכם? אני אאחל לכם שתיישמו ותעשו חיים, ומספיק שתעשו משהו אחד, אוקיי? משהו אחד השבוע. מכל מה שדיברנו, מכל מה שאמרנו, משהו אחד תעשו, תגידו, אוקיי, אני מהיום מיישמת, מהיום, אפילו את השיר המטופש, או לכבות את הפלאפון, או לשים אותו על שקט, או להחליט שאתן מתייחסות לעסק שלכם בניהול הזמן לפי הצ'אנקים האלה, אז אפילו הדברים האלה, תתחילו ליישם מהדבר הקטן אחד. מזה, לא צריך הכל לעשות, מזה, אתם כבר תראו הבדל, אתם כבר תראו שאתם במקום אחר, ואתם תראו שאתם יכולות לעשות חיים גם בעסק שלכם. אז תודה שאתם איתנו, נתראה שבוע הבא בעוד לייב, ותמשיכו לעקוב בקבוצה. יאללה ביי. יש שאלה? אוי, תודה, יגאלה, איזה כיף, תודה גדולה. יאללה, תעשו חיים. ביי יוש.